שלום לכל הפרילנסרים. היום בפקו נסביר על האזורים השונים של פרויקט בחוזה שעתי. נתחיל בבחירה של פרויקט מתוך רשימת הפרויקטים, במקרה שלנו המכרז הממשלתי. אז מה אנחנו רואים כאן? בחלק העליון אפשר לראות את שם הפרויקט, מתחתיו את כל הפרטים הנוספים שהגדרנו בשלב יצירת הפרויקט. אגב, אם תרצו לראות איך יוצרים פרויקט חדש, יש לנו סרטון נפרד גם על זה. מימין לשמאל אפשר לראות את תאריך יצירת הפרויקט, סוג השירות וסוג החוזה. ואז את שם הלקוח ואיך הוא הגיע אלינו. במקרה הזה, גוגל. אפשר גם לשנות את הסטטוס של הפרויקט מתוך הרשימה כאן בפינה. הכרטיסייה המרכזית של הפרויקט מחולקת לשני חלקים, נתוני שעות ונתוני הכנסות. במקרה שלנו, הגדרנו מסגרת שעות של 120 לפרויקט. מסגרת שעות היא לא חובה, אבל יש בה יתרונות. היא גם מייצרת תמחור ברור מול הלקוח, וגם תוכלו לעקוב בקלות אחרי ההתקדמות שלכם בתוך המסגרת הזאת כאן. מה עוד יש לנו כאן? תוספות. תוספת היא עלות עבור תחולה חדשה שנדרשת אחרי שהפרויקט התחיל. במקרה שלנו, אם נסתכל רגע על אזור התוספות, נוכל לראות שהלקוח ביקש להוסיף עיצובים למסך קורסים. בגלל שיש לנו תיעוד מסודר על תוספות, קל מאוד להבין איך הפרויקט השתנה לאורך זמן, איך זה בא לידי ביטוי בהכנסות שלכם, ולא פחות חשוב, לא צריך להיזכר מתי הוספנו תחולות בפעם הבאה שהלקוח שואל, כי הכל מתועד. כמובן שאפשר גם לערוך את התוספת הזאת, למחוק אותה, או להוסיף תוספת חדשה. נחזור לכרטיסייה. אז התחלנו עם מסגרת של 120 שעות, שעליה נוספו עוד 15 שעות. כלומר, סך הכל השעות בפרויקט 135. לצד זה יש לנו גם את העלות לשעה. אם אנחנו נשחק פה עם הצ'קבוקס של כולל מע"מ, נוכל לראות איך זה משתנה עם או בלי מע"מ. בר התקדמות השעות. בחלק הזה אנחנו יכולים לראות את כמות השעות שדיווחנו למול כמות השעות שנותרו. כאן אפשר לראות כמה בוצע, וכאן כמה נותר, הכל למול המסגרת. אם הגדרתם גם מקדמה בפרויקט, תקבלו אינדיקציה באיזה שלב מתחילים לחייב את הלקוח. אגב, במקרה שאין לנו מסגרת שעות, עדיין תוכלו לראות את השעות שדיווחתם, פשוט ללא מסגרת. באזור של מעקב שעות, אפשר לראות גם את כל הדיווחים, בעצם את הפירוט של הדיווחי שעות, לאורך זמן. כולל האינדיקציה למקדמה במידה והגדרתם כזאת. אחרי בר ההתקדמות יש לנו גם את אזור ההוצאות. אפשר וכדאי לעדכן כל הוצאה שיש לכם בפרויקט באזור ההוצאות, וזה ישתקף בחישוב הכולל, כדי שתוכלו להבין בכל רגע נתון אם הפרויקט רווחי. במקרה שלנו, אם נלך לאזור ההוצאות, אפשר לראות שיש לנו כאן הוצאה על כתיבת תוכן, בעלות של 1,800 שקלים, שאותה כמובן כמו התוספות אפשר לערוך, אפשר למחוק, ואפשר גם להוסיף הוצאה חדשה. החלק השני של הכרטיסייה הוא נתוני ההכנסות. כלומר, כאן אנחנו כבר רואים בעצם תרגום של כל נתוני השעות בהיבט כספי. מימין, העלות הראשונית היא בעצם מסגרת השעות שהגדרנו כפול התעריף השעתי. אחר כך את השווי הכספי של מרכיב התוספות והעלות הסופית, כלומר סך הכל השעות כפול התעריף השעתי. לצד זה יש לנו את תנאי התשלום בפרויקט הזה, ובאזור של בר ההתקדמות, במקום שעות, אנחנו רואים פה את השווי הכספי של השעות ואת היתרה. אוקיי? כמה כבר ביצענו וכמה נותר. אגב, את פירוט ההכנסות אפשר לראות כאן באזור צפי ההכנסות. במקרה של הפרויקט שלנו, אפשר לראות שהתשלום הראשון מבוסס על מקדמה של 30% מהעלות של מסגרת הפרויקט. ההכנסות הבאות כבר מבוססות על כמות השעות שדיווחתם באותו חודש. כלומר, ההכנסה בחודש מרץ מבוססת על 7 שעות שדיווחתם בחודש פברואר. אגב, אם נלחץ על השעות, נגיע שוב לאזור מעקב השעות ונוכל לראות את השעות שדווחו בפברואר. בנוסף לאזורים שהזכרנו, תחת האזור האישי הראשי, תוכלו גם לראות את כל המשימות שלכם, להוסיף משימות חדשות, ובאחד מהגרסאות הבאות אנחנו הולכים להרחיב את אזור המשימות, לאפשר עוד אפשרויות. זהו, אלו היו אזורים השונים בניהול של פרויקט שעתי. כרגיל, אם יש לכם שאלות, אפשר לפנות אלינו תמיד דרך אזור העזרה וסרגל הניווט.